אדם לאדם, אדם. אני בתור ערבי ואח במקצועי. האדם קו ראשון בעיניי. אם הייתי על המדים או ערבי ביום יום. כל החיים שלי חייתי בעיר משולבת. בילדתי שיחקתי עם היהודי והערבי. גדלנו ביחד. בתקווה לשלום, וזה השאיר לי בלב בסיס חיים משותפים. לאבא קוראים מוחמד. הוא דוגמה לאנושיות וחיים משותפים. היה אומר לי תמיד, אלוהים ברא את כולם ועלינו לשים את זאת בעינינו ולחכות לזאת למרות החזון שלכם. להבטיח מדינה יהודית דמוקרטית, אני ברצוני לתקן את המשפט ולקרוא לכל העולם להבטיח מדינה דמוקרטית לכל אזרחיהם. דמוקרטיה שווה ללא ההבדל. דת, גזע ומין. ברגע שנגיע לשם, נוכל ליישם שלום אמיתי וצדק. ימים לא קלים עוברים על אזרחי המדינה. איך חשוב להדגיש שאני מאמין בסוף רק הקול השפוי ינצח. ואני מאמין שהרוב משני הצדדים הם שפויים, הם רצון לנצח יחד ולא אחד את השני. אברהם אבינו שם לנו את קווי היסוד. לפני אלפי שנים, ואסור לנו לרדת מקווים אלו. יצחק וישמעאל, אחים, השאירו לנו ירושה מזהב, ירושה כבוד הדדי ואהבת האחר, לרוות האחד את השני. אסור לנו לשכוח את הקווים הללו, ויש לחדד אותם, במיוחד בימים הקשים האלו. ובסוף אני רוצה לומר, שלא מספיק להגיד סיסמאות, יש להאמין בסיסמאות בהן, ולעבוד בהן ביום יום. במיוחד בין אלה שמפיצים שנאה וקוראים להחרמת הצד השני. אנחנו כאן יחד חיים, יחד נשאר, לחיות יחד לנצח נצחים. אדם לאדם זה אדם.